מה המחיר הריאלי של הבית? מה מחיר הסגירה שהקונים יעדיפו לסגור בו? יש איזשהו טווח מסוים. בכל מקרה, בכל פגישה שאני הולך, המוכרים כרגלם, הם מצפים לקבל מחיר שהוא יותר גבוה. וזה בסדר, זו דירה שלהם, זו זכותם. אבל מצד שני, זה צריך לפגוש את הקונים. אז אני תמיד דואג לומר מה המחיר האמיתי שבו הם יפגשו את הקונים. זה כמעט תמיד מאוד מדויק. למה זה? זה כדי להגיע למצב שבו הציפיות של המוכרים הן ציפיות נכונות. כי הם רוצים למכור את הדירה, ואם הציפיות שלהם לא יהיו נכונות, הם פשוט מאוד לא מוכרים את הדירה. אני נתקל בזה פעם אחרי פעם. אז תזכרו, כשאני בא לפגישה, אני תמיד אומר את מחיר הסגירה הצפוי של הדירה. אפשר לשווק במחיר מסוים, 5% יותר, 3% יותר, זה בסדר. אבל כדי לסגור עסקה, צריכים להגיע לציפיות של הקונים, וזה נאמר עוד בפגישת הראשונה. ושיהיה בהצלחה.